לי אמונה כזאת שאם אני יודע באמת מה אני רוצה, ודאות לגבי מה אני באמת רוצה, אז אני אשלבה למאושר. אוקיי, אז את רוצה לחפור את הרעיון הזה? כן. אני לא יודעת אם אני רוצה, אבל הנה. רואה, מיד עלה לי לראש הזה, אולי אני לא רוצה. אולי אני לא אצליח. אולי תשאל את השאלה ואני לא יודע מה לענות. זה בדיוק מה שקורה לי בכל דבר שאני רוצה כאילו, ואז מיד יקרים לי את הראשים עם המצפות. הייתי רוצה לרצות משהו בצורה, וואו, את זה אני רוצה, וזה הבאתי לי את כל הכוחות לעשות את זה. כי אני יודעת שיש לי כוחות, כאילו. גם זה אמונה נוספת שיש לי כוחות. אז מה את רוצה? לרצות משהו ממש חזק. ומה זה? אני לא יודעת. מרוב שאני רוצה הכל, אני לא רוצה, כאילו, אני לא מתמקדת. הייתי רוצה להתמקד, זהו. אולי להתמקד. אז השאלה, מה את רוצה? זאת השאלה. אוקיי. כל אחד יש לו את התשובה? מה הוא רוצה? אם הוא שואל את עצמו, מה הוא באמת רוצה? יש לו את התשובה? לא נמצא, שקט ושלווה. שקט ושלווה. אוקיי, שקט ושלווה. שזה בעצם, את רוצה את הטבע של עצמך. נכון? מה עוד? שביעות רצון. אה? שביעות רצון. שזה בעצם, מה, מי שאת תמיד הוא שבע רצון. נכון? כי הוא, מי שאת לעולם לא משתנה, לא מושפע, לא רוצה. הוא ללא רצון, אז הוא שבע רצון. אז בעצם את רוצה לחוות את עצמך. ואת רוצה לחוות את עצמך. מה עוד מישהו רוצה? חטוף יגיד הוא רוצה חברה. רק למה הוא רוצה חברה? כי הוא מדמיין שאם תהיה לו חברה, מה הוא יהיה? מאושר. אז מה הוא רוצה? הוא רוצה לחוות את עצמו. רק הוא מלביש את זה על החברה. רק מה, הוא ישים לב שכשהוא ישיג את הרצון, הוא ישקוט, ואז זה רק עניין של זמן עד שהרצון הזה יתחיל להיות בתגובה. עכשיו הוא ירצה שהחברה שלו תהיה שונה ממה שהיא. הוא ירצה לשנות אותה. כי אז הוא יהיה מאושר. כבר הוא תלה את האושר על הדבר הבא. מה עוד מישהו רוצה? מה? שאלו את עצמכם, מה אתם רוצים? ביטחון כלכלי. ביטחון כלכלי? לעתיד. אם יהיה לי ביטחון כלכלי, אז אני אהיה מה? רגוע עכשיו. אני אהיה רגוע. אז מה אני רוצה? אשליה. אני רוצה שקט. אני רוצה עוד פעם, אני רוצה לחוות את עצמי. אני תולה את זה. אתם פה רצון להביא לשקט, לרצות שקט. הרצון הוא רק לדבר אחד. רק, כולם רוצים רק דבר אחד. הם מלבישים את זה על מלא סמלים. ומדמיינים שהסמל הזה יביא להם את מה שהם רוצים, הסמל הזה יביא להם את מה שהם רוצים. בואו נראה עוד מה מישהו רוצה. מה? שיהיה שלום. איפה? בארץ. ואז אם יהיה שלום זה אומר? שיהיה שקט. שקט, עוד פעם אני רוצה את השקט, כי אני לא רוצה את המלחמה הפנימית בתוכי. אבל יש סליחה, הדמות של השקט הזה שמציע לנו שהחכמים מציעים לי זה נראה מאוד משעמם. זאת אומרת, אולי זה בעיה שלי, אני יודע. זאת אומרת, אני מסכים איתך עם כל מה שאתה אומר, שאם יש ביטחון כלכלי, מה שרוצים זה שקט. אם יש חבדה, רוצים שקט. בסדר, אוקיי, אבל השקט הזה שאני מדמיין, אם אני מדמיין ביטחון כלכלי או חבדה או משהו כזה, הוא שונה מהשקט שאתה מתאר בדרך כלל. זאת אומרת, כי שקט שלא משתנה שום דבר, שקט, לא יודע, הדמויות שלי, הסרטים שלי זה
בית קברות, שם שום דבר לא משתנה, תמיד אותו דבר, תמיד, אתה בא, בדרך כלל אולי יש איזה אבנים שזזו אבל, פרחים, אבל זה הבעיה שלי, זאת אומרת, אני רוצה שיהיה לי מוטיבציה להגיע לשקט שאתה מציע, כי אני מסכים עם רוב הדברים שאתה אומר. אבל אני לא מוצא את הדרייב הזה, אתה מבין? מה שאתה מוכר עובד. כן. אנחנו נפתח פה בסטה. כן, בסטה. אני לא רוצה שיהיה משעמם. אבל השיווק של השקט הזה הוא גרוע. לא, הוא פחות לא משעמם. למרות שאני רוצה להשתכנע, כי אני מבין שזה נכון. לא הבנתי. יש לי מלחמה פנימית. מצד אחד אני מבין שזה נכון, רציונלית, אני בדקתי. קראתי כמה ספרים שאתה הצלת. אני שומע אותך כבר שנתיים עם הפסקות. וזה מגיע לי, זה נוגע בה שאתה אומר לי. לא הייתי... אנחנו נלך קבוצה, נעשה סקר מוחות, איך נשנה את השיווק של הפרקטיבי, לבנות את הרצון בתוכך. רציתי להגיד מה שבאמת אני מבין. לא, מעלה פה נקודה מאוד מעניינת, מאוד מעניינת, שכל אחד בתוך תוכו באיזשהו שלב אומר, אוקיי, מגניב, יופי, מדליק, מהדהד לי, נשמע לי, זה, אוקיי, מה, איך, מה עושים? ישר נכנסים לעשייה, וכל מה שאתה אומר בעצם, אל תעשו, אתם כבר זה, אל תעשו, אתם כבר זה. אז יש פה משהו במנגנון שהוא חייב לעשות תפליפ. זה משהו במהות שעליו גדלנו וחונכנו, וזה מסביבנו כל הזמן, מכל כיוון. כי... בעצם זה נשמע טוב ומגניב, זה בכלל לא עוזר חוץ מלהתלהב לרגע. ואז לרגע יושבים, ופתאום מה שעולה זה שליליות. נכון. זה כאב. מה מגניב בזה? אמרת משהו טוב, מה זה? עבדת עלינו. אמרת שקט, שלווה מוחלטת, מכרת לנו איזה משהו. אני חווה משהו אחר. עובדה שאנשים, אנחנו חוזרים שוב ושוב ושוב כי משהו מהדהד לנו שזה אמת, האמת פה זועקת, או לוחשת, או לא משנה מה, השאלה מה יש, התודעה שוכחת כל כך מהר, אפילו את החוויה של השקט, כי ברגע יוצאת החוצה, מצמדת לרעיונות, מאמינה שהמחשבות הן אמיתיות, נכנסת לתוך חלום, והחלום נראה יותר אמיתי, והשקט פתאום נראה משהו לא ממשי, ואפילו נראה לא בעל הישג. כאילו זה משהו שצריך להשיג. כן, איפשהו עוד בעתיד. כן? רק שאני אסיים את כל המחויבויות בחלום, אז אני אגיע לשקט. למרות שכל הרעיונות האלה מופיעים בתוך השקל. אז מה אתם מציעים? אולי צריכים לשנות את הטקטיקה של השיווק של ה... כשאני מתחיל לחשוב, למשל, אני עכשיו צריך למצוא איזושהי עבודה חדשה או איזה עיסוק חדש. וכל הזמן מהדהד לי כל מה שאנחנו מדברים פה, ואני אומר, בשביל מה? זאת אומרת, בסדר. אתה מבין? כל מיני דברים. או אני... תקופה מסוימת, אני רוצה שיהיה לי חברה. לא היה לי כבר כמה אימה. ואני מתחיל לשאול את עצמי, אבל בדיוק מה שאמרת, בדיוק מה שאמרת קורה, מצד אחד. מצד שני, אני מרגיש את הצורך, אני מרגיש את הרגשות. את הרצון. את הרצון. או דברים אחרים, לא יודע, תרבות, אומנות, מדע, מעניין אותי, אבל אני תמיד... קורא משהו, שומע משהו, יפה, עושה לי משהו יפה, מצד שני, אבל הכל זה לא אמיתי, רק השקט הוא אמיתי. אתה מבין מה... העניין הוא שבעצם, אם תסתכל בתוכך על המנגנון, אתה רוצה משהו, רק אתה לא מוכן להשקיע בזה אנרגיה. ואז אתה אומר,
ואז זה מופיע. זה לא אמיתי. רק אם היית אומר, אני רוצה חברה טלק, היא הייתה מופיעה, לא היית אומר את זה. היית אומר, אני רוצה עבודה, טיק, יש לך את העבודה המושלמת, לא היית אומר, אז זה רק חלום. רק פה אתה רוצה משהו, ועכשיו זה דורש לקחת פעולות. זה עכשיו לוקח אנרגיה, אתה הולך להשקיע בזה, ואתה משהו בתוכך לא רוצה את זה, אז מה הבא, אתה יודע, לא שקורתי, מוריד לי את המוטיבציה ברעיונות שלנו. זה מוריד לך את המוטיבציה? בדרך, זה מה שאני מספר לעצמי לפחות, זאת אומרת, אני מרגיש את זה. יכול להיות שאני... מה מוריד לך את המוטיבציה? זה שמספר לך את זה, הוא מוריד לך את המוטיבציה. עכשיו, אנחנו... מי שמתרגם מה שאנחנו לומדים פה, אולי מתרגם לא טוב, אני מודה. מה אתה לומד פה? שמה שאמיתי, רק אמיתי, זה השקט. אוקיי, אוקיי. ושכל הדברים אחרים הם... אז מה, אתה לומד את זה ואתה עכשיו משנן את זה כתוקי? לא, אני מנסה לא. אז אתה רואה שיש בתוכך מחשבות שהן לא אמיתיות? אז את זה אתה רואה מבפנים? אתה רואה שהם לא אמיתיים? כן, כן. אוקיי, אז למדת את זה מבפנים? כן, בוא נמדתי. כי אם אתה לומד פה משהו ואתה רק מאמץ אותו, יש בעיה. אז יש בעיה. כי אז אתה תבוא ותגיד, רגע, משהו פה לא בסדר בלימוד, רק אתה הסתכלת החוצה ואימצת איזה רעיון ולא בחנת אותו בתוכך. כי אני שואל, מה אתם לומדים פה? באמת, מה אתם לומדים פה? בואו, אני יכולה להגיד לי קשה מזה משהו. ומה אנחנו לומדים פה? כן. מה? אני ראיתי שאני רוצה קפיצות מהירות, ואין קפיצות מהירות. מה זה אומר? אי אפשר לחוות את השקט בלי להסתכל מתוך פנימה. לא, זה כמו שאמרת, אי אפשר לקחת את מה שאתה אומר ולהגיד, אוקיי, זה האמת, זה נשמע לי טוב. נשמע לי פעם, אני רוצה את זה. אפשר, רק זה לא עובד. זה לא זה. היום בבוקר נסעתי עד לא חשוב איפה, כדי לחוות את האור שלו, ומה שאמרנו, אני רוצה, את השקט הפנימי הזה, מכל המחשבות שמטרידות אותי. פשוט אם אני אלך לפסטיבל ריקודים, זה יהיה לי ממש נהדר. באתי, והיה לי שיעור, מה שלמדנו פה, שאני לוקחתי איתי את כל המחשבות איתי, כל הסט מחשבות, ראיתי את זה, ראיתי פנימית כמו שאתה רואה את זה, אומר, וראיתי שזה רעש, מה אני צריכה את המוזיקה הרועשת הזאת, לבושים הבגדי, הבגדים האלה, כאילו אני כבר, אני לא שם, זה לא בחוץ, זה בתוכי. אז אמרתי, איזה כיף, בשלוש אני באה, יש לי מחויבות, כמו שאני הולכת למכון כושר, לעשות, כי אני נורא נוטה לברוח. אני אבוא להתמקד, לחקור את המחשבות שלי. אין, אי אפשר לקבל את זה אל מגע של כסף. גם דרך היחידה... ואין לי ברירה, אלא לחקור את המחשבות שלי. ואני עושה את זה, כל הדרך הכרתי את המחשבות. אמרתי, איך האמונות שלי? אני כבר לא יודעת מי אני. כל האמונות שלי, כל האמת, האמיתות שיש לי, זה התלבש לי מילדות, ילבישו לי כל מיני דברים. זה אני? לא. לא, אני אפילו לא שואלת אותך, זו שאלה רטורית. לא. זאת לא אני. אז עכשיו אני במין כאוס כזה, אני לא יודעת מי אני, אבל זה בסדר. תראו, אתם לא צריכים לדעת מי אתם. טוב, זה גם תשובה, אתה מבין שעוד לא ראית אותה מתוך בהירות פנימית. אז אתה תגיד לי את זה, אני אאמין לך, זה יפה, זה כמו בשיווק. פה זה לא שיווק, פה זה כל בן אדם צריך לעשות את השיווק שלו לעצמו. אתה מבין מה אני אומרת? תראו, אתם לא צריכים לדעת מי אתם. עבודה זה, עשרה. תוכלו לדעת רק מה אתם? לא. מה אתם לא? להסיר את בדיוק זה מה שחוויתי היום. שזה לא אני, כל האמונות האלה ושאני... חוויתי את זה. אבל יכול להיות שזה יעלה לי עוד דקה, שתיים, אני לא יודעת. אז השאלה, יש פה בעיה באחד הדברים, גם אני שומע את זה. אנשים באים ואומרים, באנו לשיעור. זה משעשע אותי כשאני רק שומע את המילה הזאת, זה גם צורם, כי אני ישר שואל,
מה בדיוק הם באו ללמוד? הם באו להרצאה? הם באו לאיזה קורס? למה הם בדיוק באו? ואיזה שיעור הם לומדים בחוץ? הרי... אבל אנחנו בפנים. הרי מה מישהו לומד פה? אתם לומדים משהו? או השאלה שונה, האם אתם רואים משהו? וראייה זה לא, זה לא למידה. כי גם ראיתם את זה לרגע, ואחרי רגע אתם לא רואים את זה. זה אימון, אנחנו מתאמנים פה. ראייה זה אומר יש אור, ופתאום יש פחות אור, ואז יש יותר אור. וככל שהאור מגלה את עצמו, אז יש יותר אור. מה, איזה שיעור זה? אז אחד יכול להגיד, השיעור בעצם זה להכניס יותר אור לחיי. להכניס יותר אור לתודעה, שהיא לא תהיה בחשיכה. בהירות. כן? אז זה אור, יותר אור זה בהירות. תשימו לב שחמשת החושים, כמו שהם עובדים החוצה, הם עובדים פנימה. מה זה אומר? אתם יכולים לשמוע מחשבות, ואתם יכולים לראות מחשבות. כן? בואו לא נעזוב את, להריח, לטעום, כי זה לא חשוב. נשאר לראות ולשמוע. אנחנו באים ונמצאים פה רק בכדי שתהיה ראייה פנימית, תהיה הקשבה פנימית, שאדם יוכל לראות, ולא לאמץ רעיונות. כי אם אני מאמץ איזה רעיון בלי ראייה, אני בעצם עיוור. ככה נוצר דת. כן? זה אמר, משה אמר, בספר אמר. מה זה, מי זה מעניין? מה הוא אמר? מה אני רואה? מה אני חווה? זה מה שחשוב. תראו, החוויה היא זאת שמשחררת. רק לפני אפילו החוויה הישירה, הראייה הפנימית היא זה שמביאה בהירות לתודעה. עכשיו, מה שיכול להיות שקרה, שמה שאתה חווה כשקט, הוא, כן, הוא השקט של עצמך, רק הוא רק ההשתקפות, הוא לא הדבר עצמו במלוא. ואז כהשתקפות של השקט, זה נראה פלט, שטחי, והמחשבה עדיין נראית יותר אמיתית. החוויה היא לא מספיק עמוקה, שיוצרת כזה... הטבעה על התודעה, כן, שהכמיהה הזאת מתעוררת בעוצמה כזאת שיותר ויותר מהמשאבים מופנים לעצמך. ואז מה שנדרש לעשות זה, אוקיי, אין את הכמיהה החזקה, זה להתחיל באופן אותנטי לראות מבפנים איך כשמאמינים למחשבות, חווים סבל ולא עושר כמו שאתם מדמיינים. כן? כי אני מדמיין משהו, שאני רוצה משהו, ואני לוקח פעולות, ואני לא שם לב שאני חווה מתח, פחד, חוסר סיפוק, סבל, לאורך כל הדרך. עכשיו, אז אני יכול להגיד, לא, זה לא אמיתי, כי אני בעצם מתחיל להרגיש לא טוב. כי אני... זה לא עושה לי באמת טוב. עכשיו, מה שאנשים לא מבינים עדיין, וזה לוקח איזה רגע, זה שזה שאני רוצה חברה, זה לא אומר שתהיה לי חברה. אז מישהו אומר, אני רוצה חברה, ואז אם אני אעשה את כל הפעולות, אז הסיכויים שלי יותר גדולים, וגם אז לא מחייב שתהיה חברה. ואותו דבר עם עבודה. ואותו דבר עם בריאות של הגוף, ואותו דבר עם כל דבר. רק מה, התודעה היא כזאת יהירה שהיא אומרת שאם אני רוצה, אני חייבת לקחת פעולות, ואז זה יקרה. רק היא כל כך עיוורת, והיא לא שמה לב כמה פעמים היא רוצה, היא לוקחת פעולות, והיא לא משיגה את מה שהיא רוצה בכלל. וכשהיא רוצה, גם מה שהיא מקבלת זה בדיוק הפוך ממה שהיא רוצה. וזה התודעה לא שמה לב, כי היא כל כך מאופנטת, על ידי אשליה. כי הרי אני רוצה ביטחון, ומה אני חווה? חוסר ביטחון. אני רוצה הנאה, ומה אני חווה?
כאב. אני אפשר להגיד שאני רוצה ביטחון כי אין לי ביטחון, או אני רוצה הנאה כי אין לי הנאה. זאת אומרת, זה לא, אתה מבין מה אני מתכוון? כן, אני רוצה הנאה, כי בעצם אני חווה מה? שאין לי הנאה. וזה אומר? חסר. כן, נכון. אז אני חווה כאב, ואני מדמיין שאם אני אשיג הנאה, אני אשתחרר מהכאב. אני לא שם לב שהנאה וכאב עוקבים אחד אחרי השני, והם מבטלים אחד את השני. אז זה אומר, אחרי הנאה יבוא כאב, ואחרי כאב יבוא הנאה, כי הם לא תמידים, הם לא יציבים. אז בהתחלה אני לא רואה את זה, ועד שאני אראה את זה, כל אחד איכשהו משהו צריך לעבור. עכשיו, אני לא חושב שמישהו אומר, אל תלך ושתהיה לך חברה, אל תלך ותמצא עבודה, אל תלך ותנסה לממש את כל מה שאתה רוצה, או מדמיין שאתה רוצה. תממש את זה ותראה, תראה מה אתה אז... אבל אני כבר יודע. מה אתה יודע? זה בעיה. מה אתה יודע? אפילו תיאורטי. אתה מוציא לי את המוטיבציה. אני יודע מה... זה כאילו אני כבר יודע את הסוף של הסרט. אז בשביל מה לראות? סרט מתח. מה אני כבר יודע? בשביל מה אתה חייב? אלון, יש הנאה תמידית. זה כאילו... שהיא לא תלויה בטובה. אתה מבין? זה לא... זה משהו שאני חושב באמת כל הזמן. אז מה זה אומר? אתה יודע כתוצאה מחוויה? אז זה מוציא לי את המוטיבציה. אז זה מה שהרבה פעמים דיברנו כמה אנשים, הרגשה של פסיביות, שנובע מחוסר מוטיבציה לעשות דברים, כשאתה כבר יודע את הסוף של הסרט. אז בשביל מה להתאמץ? בגלל זה אני בעבר שיתפתי. תיזהרו מהידע. הידע יהרוס לכם את החלום. אתם רוצים להמשיך לחלום? יופי, תתרחקו מהידע. אתם רוצים להתעורר מהחלום? הידע יעזור לכם להתעורר מהאשליה הזאת. אז עכשיו הכל תלוי מה מישהו רוצה. עכשיו מה האגו רוצה? הוא אומר, תן לי גם חלום. תן לי גם חלום, כי הוא חזיר. גם חלום וגם לחוות את השקט. תן לי את הכיף של השני. גם וגם רוצים תמיד. אבל זה כמו שאמרת פעם, שלפני ההערה, ההר הוא הר והנער הוא נהר, ואחרי ההערה, ההר הוא הר והנער הוא נער. זאת אומרת, מה שאני הבנתי מזה, זה גם אחרי שמגיעים למשהו הפנימי הזה... חווים, לא מגיעים. כי מגיעים זה אומר, זה גם איזה דרך שהיא עתידית, משהו בעתיד. ואת לא יכולה לחוות את עצמך בעתיד, כי עוד פעם זה אותו אני שמדמיין שיש עתיד. כן, השקט תמיד נמצא, והמחשבה מופיעה בתוך השקט, גונבת את תשומת הלב, ואת נעה לתוך עולם של דמיון, בתוך השקט עצמו. כן? לעולם לא יוצאת מהשקט. אז כשחווים את השקט הזה, אפשר יחד איתו לעשות את כל הדברים שמעוניינים לעשות. ואם יודעים את הסוף כבר מההתחלה, אז איפה הרגע? זאת אומרת, יש כאן איזשהו לופ שגם צריך לעבוד עליו. מה הלופ? שאם אני יודעת את סוף התסריט... את לא יודעת. בדיוק. כי... גם אני לא יכולה לדעת. אני לא יודע את הפרטים, אבל יודע את המטר. יכול להיות שאתה יודע שזה חלום, אבל מה שאני הבנתי מהדוגמה עם ההר והנהר, או מה שאני מאמינה בו, יכול להיות שזה לא נכון, שאפשר גם כבן אדם מודע שחווה, אפשר לעשות הכל, אפשר להיות בהכל, רק יש מודעות שזה חלום. ואז לפחות יש יותר קרבה לאמת. תראו, התודעה מספרת לעצמה כל מיני סיפורי מעשיות. היא מדמיינת שאיך זה ומה זה אומר ואיך זה אמור להיות, כי עוד פעם, היא מנסה לארגן לה מאוד מאוד טוב ויפה את החיים, איך את החלום, איך אני הולכת
היא בעצם מהי פרי קונטרול. איך אני מסדרת? תראו, אתם יכולים לראות זה בישיבה, אם יושבים ולא זזים, איך היא טיפה זזה, טיפה אני ארגן לי, טיפה, ואז הכל יהיה בסדר. ובעצם היא עושה מניפולציה. מניפולציה על... השאלה איזה, לכל אחד מה יש, איפה הספקות ואיפה אתם מרגישים שיש מכשול. שמה לב לזה? אולי בדברים מסוימים כן, דברים אחרים קשה לי להגיד את זה במין השלמה מלאה כזאת שאם הייתי עושה או לא הייתי עושה זה אותו דבר. אוקיי. אז... כאילו זה נראה שכן, שכאילו לכאורה כן יש בחירה מסוימת, אם נדבר את זה זה בטוח, אבל פחות מסוימת. אז... בהתחלה מה שאני משתף זה כל עוד אתם חושבים שיש לכם בחירה, אז בסדר, תשתמשו בבחירה הזאת. רק תשימו לב שאם אתם לא מודעים, לאדם לא מודע אין באמת בחירה. ואני אתן דוגמה, אני אתן דוגמה איך לאדם לא מודע אין באמת בחירה. אם משהו קורה ומתעוררת תגובתיות בתוכך, ואת מזוהה עם התגובתיות, היא מנהלת אותך. יש לך בחירה רק להתבונן על זה, או לחקור את זה, או להסב את תשומת הלב מזה, או שאת מרגישה שאת זה. כמו בתגובה אינפולסיבית, כמו בתגובה של כעס, או של חשק, שמשתלט על הבחירה. יש פחד עולה בתוכי, אני מזוהה עם הפחד, זה מנהל אותי. עכשיו אני לוקח פעולות, שמנהלות אותי. זה את בוחרת? אם יש לך בחירה או פחד עולה, את מתבוננת על זה, חוקרת את זה, רואה שזה לא אמיתי מהמקום הזה, אולי לא תקחי בחיים את הפעולה של הקו ללא, באופן לא מודע. אתם מבינים? מה, את מבינה מה אני מצביע? אם את מזוהה עם הפחד בתוכך והוא מנהל אותך, הפעולות שאת עושה... לא כל פעולה שאני עושה היא מתוך פחד. נכון, אני נותן רק דוגמה. אני נותן דוגמה אחת. איך שכשאת לא מודעת למשהו, הוא מנהל אותה. כל אדם אחר, לא רק אותה. זה אומר שאדם שהוא לא מודע, אין לו באמת בחירה. זה מנהל אותו. אוקיי, אני מדברת על מקרים שאני כן מודעת. אמרת שאת קודם שבן אדם שאני מחפש המודע לצורך העניין. כן. אם הוא לא ישלח קורות חיים, או לא יודעת, כל מיני פעולות בסיסיות. אם הוא יישב בבית ולא יעשה כלום, הוא לא יצא עבודה בטוח, אבל אם הוא יעשה כמה פעולות בסיסיות... אז? מה זה אומר? הסיכוי שהוא יצא עבודה, זה עובד יותר גרוע. לא מחייב. אני מכיר מישהו שהוא כבר 4 שנים, מחפש עבודה ומנסה, ואפילו עסק, ו... והוא לא מצליח. לא, אין. אין כסף. לא, היא אומרת שזה מבטיח, אי חיפוש עבודה לחלוטין, מבטיח שהוא לא ימצא עבודה. רק אתם, תראו, האגו כל כך יהיר, שאת מישהו מדמיין וחושב שהוא יכול לשבת בבית ולא ללכת לעבוד. אז כל הפחדים יצופו לו. והם יהיו כל כך חזקים, הם ידחפו אותו ללכת לעבודה. אם הוא אמור ללכת לעבודה. אתם לא מבינים שיש התניות כל כך עמוקות עדיין, שהן מניעות את האדם, אז אין לו מה לדאוג. אם הם יפעלו, הם יפעלו גם ככה. אז מישהו אומר, אז אני אהיה פסיבי?
אז תהיה פסיבי. אז מה? אז מה? מה? לא יהיה לך עבודה? אז מה? ייגמר לך הכסף? אז מה? תהיה חולה? אז מה? מה יקרה? מה הכי גרוע שיקרה? מה? עכשיו, אם אתם מאמינים שכל הרעיונות מסביב האלה הם מפחידים אתכם, אז עכשיו הפחדים הם שמנהלים אתכם. זה הכל. זה לא ישנה את המצב. יכול להיות שכן יהיה לכם עבודה, יכול להיות שלא תהיה לכם עבודה, יכול להיות שכן תיקחו פעולה, יכול להיות שלא תיקחו פעולה. כאילו זה כל כך חשוב. מה זה משנה? אז אתה אומר, התחילה, השאלה שלי מתוך חלום, אז מה רלוונטי? היא רלוונטית כל עוד אני מאמין שזה אמיתי, יש לי להתחיל להסתכל על המטריקס שקורה בתוכי באופן מאוד מודע וחד. יש לי להתעורר מה קורה בי, מה מנהל אותי, איזה דפוסים מנהלים אותי, איזה פחדים מנהלים אותי, איך התגובתיות מנהלת אותי, איך גוף הכאב מנהל אותי, איך רגשות מנהלים אותי, איך מחשבות מנהלות אותי. על זה, אז בעצם אנחנו נפגשים פה כי זה הזמנה להתחיל להתבונן ולראות, להכיר בזה, לא להכחיש בזה, לא לאמץ איזה רעיון ולהאמין בו מחדש, להכיר מה קורה בתוכי, בעצם ללמוד מי אני. בסדר? אפילו אם אני בכלל לא יודע מי אני ולא חווה את מי שאני, לפחות אני אראה איזה מחשבות יש, איזה תחושות יש, איזה רגשות יש, איך המחשבה היא בתגובה, איך הפחד עובד בתוכי, איך הרצונות מנהלים אותי, איך התגובתיות, איך אני עבד של התגובתיות בתוכי, איך בעצם הכל בראש אצלי משגע אותי, אני לא יכול לעצור אותו ואני בהתנגדות אליו. לפחות את זה. ומה לעשות עכשיו עם זה? להתחילה, עכשיו להתחילה. לא, מה לעשות? אני כבר הבנתי. ברצינות, לא? אני תקועה עכשיו יש לך תשובה, לא? כן. לחקור את המחשבה. לחקור, אבל מה חוץ מזה? זה יעזור כאילו? מה? אתה רואה, יש הרי אמונה, אני צריכה לעזור, לטפל בבעיה. זה עוד אמונה שלי. בסדר, העניין הוא שיכול מאוד להיות שיש... ברגע שהמחשבה היא מאוד אקטיבית, כן? רג'אסית. זה נקרא רג'אסית. זה רק מצב תודעתי. התודעה אצלך לא כל הזמן רג'אסית. פעם היא בהירה, פעם היא אקטיבית יותר, פעם יש כהות, אז יש כיסוי. בגלל שהיא נעה בין שלושת המצבים האלה, שדיברנו עליהם, עכשיו אנשים אומרים, כן, אתה מקריא בספר, זה נמצא בספר. לא, אתם הספר. מה שקורה בתוככם, זה בדיוק מה שהספר מתאר. נכון. בין אם אתם מודעים לזה או לא, זה בדיוק מה שקורה. אם תתבוננו לתוך עצמכם, אתם תראו, וואו, זה בדיוק ככה עובד. יש לי בהירות עכשיו, זה נתן לי בהירות. אני רואה את זה מבפנים, לא כי למדנו באיזה שיעור, שיעור 405 ב... לא, כי אני רואה את זה. אני רואה את המנגנון הזה בתוכי, ואני רואה איך הוא מנהל אותי. ואני מבין עכשיו איך אני אגש אליו כשהוא מתחיל לנהל אותי. אז כשהתודעה היא מאוד אקטיבית, בשביל להאט את הקצב שלה, יש לעצור ולכתוב את הרעיונות על דף ולהתחיל לרשום, לחקור אותם. בגלל זה קייטי מאוד מאוד חזק, היא לא מוותרת לאנשים. רק בהנחיה. אחרי זה היא מבינה שהתודעה תעשה במילה מה שהיא רוצה, וזה כבר לא העסק שלה. רק כשהיא מלמדת להנחות, היא אומרת, תכתבו את האמונות שלכם על דף. תתחילו עם האחר. למה? עם האחי בחוץ. ואז אתם, בחקירה, אתם תראו שזה הכל המחשבות שלכם. זה גם האחר הוא מחשבה אצלכם. אז היא הולכת במבנה הכי נכון, הכי מדויק. בדיוק, מבחוץ, פנימה. לכתוב את המחשבה, זה עוצר את המחשבה על הנייר. זה אומר, עכשיו את יכולה להסתכל עליה, ועכשיו המחשבה ממופשטת, היא נהפכה להיות גשמית, כי פתאום רואים אותה דרך חוש הראייה, נכון? עכשיו אפשר לחקור אותה. ואם יש הרבה מחשבות, רושמים אחת אחרי השנייה, אחת אחרי השנייה, ואומרים לרשום את כל המחשבות, מתחילים עם מחשבה אחת ושואלים שאלות.
אם יש עוד רעיונות שמתנגדים, רושמים גם אותם וחוזרים לחקירה. וככה לומדים לאמן את התודעה. אנחנו מאלפים את התודעה, אם לא שמתם לב. מאמנים אותה. אין מה לעשות, נדרש לאמן את התודעה, כי אם היא לא מאומנת, היא לא יכולה לעשות עבודה. היא לא יכולה לעשות עבודה. מה מניע אותך, את שואלת? לא מניע אותי. אז את מי? מה מניע את... את כולם? אותי האידיאלי. כשאני לא מולעת מתוך החלום. מה שמניע את כולם זה הרצון להיות מאושר תמיד. את תמיד רוצה להיות מאושרת, לא? אז לא, אבל לא מתוך החלום. מתוך המקום של השקט, מה מניע אותי לפעול בעולם הזה, משהו לא יהיה. בואי כשתחווי ותהי מבוססת בשקט, תתני לנו, לך או לנו תשובה. למה לקפוץ? למה אתם עושים את הקפיצה הזאת? מנסים להבין משהו שהוא באיזה שלב לא תנסו יותר להבין אותו כי הוא חסר משמעות. אז מה התודעה עושה קפיצה? היא אומרת, גם היא לוקחת דוגמאות הכי קיצוניות, הכי קשות, בשביל להראות לעצמה שהעבודה היא חבל על הזמן, כי זה במלא בלתי אפשרי, אז מההתחלה היא מורידה לעצמה את, את כל המוטיבציה, את כל ההשראה. אז אין משהו שהוא מובנה, לא בונה משהו שמחזק, כי להחליש מאוד קל. רק מה יבנה ויתמוך בתהליך או באורח חיים ש... בהתחלה לא קל לי לפגוש את כל המקומות הכואבים בתוך עצמך. כי ההרגל הוא אני רוצה ענה. תעזוב אותי. תן לי להיות בשקט. למה שאני לא אחזור? אז אני אעשה, אני אעבוד, יחזור הביתה, יסתכל בטלוויזיה, יתעלף מהעולם, יקום בבוקר, אותם פעולות, אותם הרגלים, אותם דפוסים. יחזור, יסתכל בטלוויזיה, ישתה כוס בירה, יתעלף מהעולם, יקום בבוקר, ישנה את אשתי, ישנה את העבודה, לא יהיה לי סבלנות לילדים, נמאס לי כבר מהחיים, ילך לעבוד, לא טעים לי האוכל, אני שמן, לא בא לי על הגוף, לא זה, זה, אני אגיע הביתה, אסתכל בטלוויזיה, יעזבו את הילדים, יתעלף מהעולם, למחרת בבוקר, לא, מה פעם תורתי ליד אשתי, לא בא לי ללכת לעבוד, ככה. עוד יום ועוד יום, עד שהחיים עוברים. יש מזל, יש מחלה וזה. אז השאלה אם ככה אתם רוצים לחיות. אבל יש כאלה שחיים באושר. עוד לא פגשתי. עוד לא פגשתי. לי זה נראה מבחוץ תסכל שקמים, שמחים. לא פגשתי. אין כאלה? לא פגשתי. בטוח? לא יודע, לא פגשתי. לא יודע. תראה איך התודה רוצה לרגעי קיצור. לא פגשתי את זה, לא בשום מקום שהייתי בעולם, בשום מקום שקרתה עבודה עם אנשים, גם שלא קרתה עבודה עם אנשים, ופעם הייתי עוד מחטט ושואל כל מיני ככה, אני בא ככה, דוחף איזה מחט לאור, איזה אאוץ', בודק. אתה באמת מאושר וזה. גם אני עושה את זה. ואני גיליתי שאף אחד לא באמת מאושר, ואנשים לא טוב להם, וגם כשהם אומרים שלא טוב להם, אם אתה קצת נותן לדברים לעלות, הם פתאום חושפים כמה רע להם, ופה, ואיזה בעיות יש להם, ולכולם יש בעיות, זה לא משנה מה יש לו, כולם. בין העשיר ביותר, בין הבריא ביותר, כולם. אז מספיק ברגע שאתה מבין, וזה גם לא משנה. גם אם כולם היו מאושרים, ואני היחידי שלא מאושר, מה זה עוזר לי? כן? אז אני, מכיוון שגיליתי שאני לא מאושר, גיליתי שהיו בי הרבה פחדים, גיליתי שאני בכלא, שאני יצרתי לעצמי, התעורר בי הרצון להתחיל להתעורר ולהשתחרר מה... שעבוד בתוכי, וזה הניע אותי. מה עם סמים קלים? מה איתם? אנשים לוקחים סמים קלים וחיים את החיים מאושרים.
הכל נראה להם יותר ורוד, לא ברצינות. הם חיים בחלום. חצי תל אביב, עד שמגיע המון. לא פגשתי. עד שהם מאבדים כמה דברים בחיים שלהם. זה חלום נגמר. זה קצת יותר כבד. הספק. לא, ברצינות, מצאו פתרון. פתרון זמני בלבד. זה זמני מדי, אתה אומר. אה, אוקיי. כל פעם צריכים עוד קל אחד. לא, זה לא העניין. כל קל אחד צריך עוד קל. לא, גם אנשים שמעשנים, רגע, הם מעשנים, כי בעצם הם מכסים על משהו. עכשיו, אם תהיה קצת לידם, אתה תראה שלא טוב להם. הם יגידו שלא טוב להם, הם יגידו שרע להם, וגם שהם מעשנים כבר בס עליהם. הם לא אוהבים את זה שהם משנה. לא משנה, זה לא טוב. אותם פחדים, אותם הזדהויות, אותם התנאיות, אותו חוסר סיפוק, אותו דבר אצל כולם. תגיד, לתינוק נולד כבר עם זה? מה, תינוק? מה אכפת לך מתינוק? ראיתי את הילד הזה, אמרתי, זה כיף לו, הוא בא בגיל צעיר כבר. גם לא, לא כיף, הוא בדיוק באותו מצב, חווה הרבה סבל כתוצאה מהמחשבות, הוא רק... משהו מתעורר בתוכו להתחיל לשאול שאלות. מדהים, מדהים. וזה חסד. חסד. השאלה, האם הוא יהיה בו היכולת להמשיך ולהתמיד, או שהחלום יאפנט אותו מספיק, שהוא גם ישכח את זה. וזה גם קורה, אני ראיתי את זה, גם ילדים יותר צעירים ממנו. שעם השנים, השכחה הלכה וגברה, כי ההיפנות הלך ונהיה יותר חזק, הרצונות פתאום והרצון להתאים את עצמו לחברה הלך וגבר, והוא נכנס לתוך החלום והיה שבוי בזה ושכח את כל מה שהוא ידע וראה. אז זה נפלא לאותו רגע, כי זה מאפשר לו לראות מה שהוא ראה. הוא לא היה אומר את המשפטים, את ההצהרות והשאלה בלי שהוא היה רואה משהו. יכול להיות שפשוט הוא לא הבין מה זה לראות, למה אני מצביע על ראייה, על ראייה פנימית. רק אני הקשבתי להצהרה בשאלה. הוא הביא הצהרות ושאלות שהן מאוד מאוד עמוקות מראייה, ראייה. ממש. אחרת זה לא היה יוצא. אז חסד, בין אם זה יישאר ויהיה בו את הכמיהה להמשיך לדעת, לראות את האמת, זה מסתורי, אף אחד לא יודע. עכשיו, כל אחד שמבין וקצת מתחיל להתבונן פנימה לתוך עצמו, הוא מבין כמה מאתגר זה להתבונן פנימה לתוך עצמך. והוא מבין שרוב החברה לא מעוניינת להתבונן לתוך עצמה. היא מעוניינת לממש את הרצונות שלה בתוך החלום, מה שהיא מאמינה שהוא אמיתי. אז עכשיו זה מה תומך בכל אחד בינו לבין עצמו להמשיך להתבונן פנימה ולעשות עבודה במקומות שאפילו הם כואבים, במקומות שהם מאותגרים, במקומות שהם לא נוחים. גם זה מאוד מקשה הסביבה הזאת דרך אגב. אני לא יודע. לי זה מקשה עליי, שמסביבי בכלל אין את האוריינטציה הזאת שאני הולכת פנימה. רק יש. בדיוק ההפך. רק יש. הנה, את פה. כן, חוץ מפה. אז יש. יש אנשים, מקומות, שאפילו את זה אין להם אולי. אולי, אני גם את זה לא בטוח. אני מבינה אותך, כן. אני גם את זה לא בטוח. אז... ואז זה לפחות מאפשר לכם למקד את המצפן קצת, אתם תראו מה יש, לא מה אין. ועם מה יש, תראו איך אתם משתמשים, ממנפים את זה, משתמשים בזה, בשביל שתחוו יותר בהירות, יותר יכולת אפילו להתמודד. לפני חופש, אחד הדברים שאנשים לא שמים לב, הם חווים הרבה דברים שהם קשים להם, כן? וברגע שהם מתחילים לעשות עבודה, יותר קל להם לבוא ולהתמודד עם זה. אז זה כבר יכולת שניתנה להם, כן? ככל שהם יכולים להתמודד עם מה שהיה להם קשה, זה נהיה להם יותר קל. ככל שהם ממשיכים לעשות עבודה, הדברים נהיים להם יותר קלים. פתאום הם פחות בתגובה, פחות הדברים, פחות כבדים. פתאום יש יותר בהירות, יש יותר מיקוד, יש יותר הרמוניה. רק מה, אני אומר לכם מההתחלה, אין, אף אחד לא מבטיח לכם סוף טוב. מה זה אומר? חלום טוב. לא מבטיחים. פה אין, אף אחד פה לא הבטיח. גם במסורות אחרות,
ויש אישה, קוראים לה פמה צ'ודרון, היא מפורסמת בארצות הברית. אז היא מדברת בבודיזם, no one promise you happy endings. אף אחד לא מבטיח לך happy endings, כי זה רק זה כשאתם עדיין כולכם שקועים בתוך החלום. אז זה רק שם יש happy endings. כשאתם מפסיקים להיות מאופנתים, במה אני אשיג מזה, האם אני אהיה מאושר מזה, ומה כל, מה יצא לי מזה? ברגע שאתם מתחילים להפסיק להיות מונעים מזה, אז יש יותר בגרות, יש יותר נכונות לעשות עבודה עמוקה, ואז באמת חווים משהו שהוא מעבר לכל ה-happy endings. הוא מעבר, רק בלי לעשות עבודה, איך זה קורה? אתם יודעים מה? זה לא קורה. אני לא חושב שזה קורה, מבחינתי זה לא יכול לקרות. ואני באמת רגע נוגע אני נוגע גם בתכנים, אני רגע נוגע ומתבונן לתוך עצמי. אני רואה שכל המוכרים כל מיני רעיונות שהם מאוד מאוד מפתים, שאין להם שום קשר למנגנון שקורה בחלום, ומה באמת התהליך הדמיוני שהתודעה נדרשת לעשות. אין קפיצות. כי גם אנשים אומרים, כן, היא התעוררה וזהו, היא לא הייתה צריכה לעשות עבודה. רק ש... אז זה אומרים נגיד על ביירון קייטי. רק... אני שאלתי אותה אם היא לא הייתה צריכה לעשות עבודה אחרי שהיא תעוררה. היא אמרה ששלוש שנים ירדה על האמונות שלה, על האמא, אז היא לא עשתה עבודה. יכול להיות שהחוויה הייתה יותר עמוקה, אז היא כבר חשה את עצמה, והיה לה יכולת הבדלה מאוד בהירה. רק מה? אז מישהו אומר, וואו, איזה כיף לה. רק אני שואל אז את הבן אדם, אתה מוכן גם לעבור 10 שנים של גיהנום ודיכאון בשביל שיהיה לך את זה? לא, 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 את זה לא. תן לי שהכל יהיה לך טוב, יהיה מוצלח, הכל happy. בן כל נכון, אנחנו עוברים דיכאון לבל. את 10 שנים לא נכון. אני לא יודע. זה לא אותו דיכאון, אולי. לא, אני לא יודע, רק בלי עבודה, איך התודעה תוציא את עצמה מהאשליה? היא הרי... היא יצרה את האשליה על ידי תרגול. לא? סיפוח אמונות ועוד אמונות. עוד פעם ועוד פעם. היא הרגילה את עצמה לחשוב, אני גוף פיזי עם ידיים ורגליים. אני הרעיונות האלה, אני האמונות האלה. אני זאת שעושה, אני זאת שחובה, אני זאת שמשיגה, אני זאת שרוצה. אני, זאת אני. כל האמיתות האלה. אז בעצם היא כבר רגילה, היא תרגלה את זה. זה הרגל, נכון? מה זה הרגל? הרגל נוצר כתוצאה ממשהו שחוזר ונשנה, חוזר ונשנה, זה אומר תורגל, לא פעם אחת, מספר פעמים, ואפשר לראות שזה תורגל מספר פעמים לא מועט. אפילו מהרגע שאנשים נולדים, כמה פעמים הם בעצם חשבו. את אותם מחשבות, אותם הרגלים, אותם פעולות חוזרות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז להתיר את זה בלי תרגול, בלי עבודה. אני אוהב לשמוע את האנשים שאומרים, לא, אין תרגול. וזה יפה, כי לפעמים אנשים, אני פוגש אותם בסיבוב אחרי 10 שנים. ואני רואה, והם משתפים אותי, הם תקועים על אותם רעיונות. אותם התניות. הם רק אימצו שפה חדשה, ז'רגון חדש, לא? מה זה? אימצו איזה... כן? זהו. והחליפו את הבגדים, ומקטלגים את עצמם כרוחנים. עשו שיווק חדש. כן, עשו שיווק, והחליפו גם את השם. כן, החליפו שם. You can do it. וזה?
יכול להיות שהם כן ראו בריאה פנימית של כל האמונות שמנהלות אותם. זה לא מספיק. והם כתבו את זה גם. יכול להיות. והם לא השתחררו מזה. הם עדיין רואים אבל שהם עושים מתוך האוטומטים שלהם. והם רואים את זה, אבל אין להם את האפשרות לבחור אחרת. או לפעמים הם בוחרים רק אחרי שהם פעלו קודם אוטומטי, אז הם יכולים לסגת ולבחור את התגובה הרצויה ולא להיות תגובתי. אוקיי, אתה מבין? כן, רק דבר אחד חסר. מה חסר? לא עושים עבודה. לא, אבל אתה אומר, הם חקרו, הם רואים ראייה פנימית, הם כתבו את זה. בסדר, אם לא עושים עבודה, מה זה אומר? כל רגע כשמחשבה מופיעה, ההרגל הוא להאמין שהיא אמיתית. אחד, אפס. תתבוננו, אצל מישהו אחר יש פה, אצלך זה אחר, אצלך זה אחר, אצלך זה אחר, אצלך זה אחר. ככה? אתה יודע מה אני חושב, לא יודע אם זה הפורמות. אני חושב על ניסיון שהיה לי מגיל 15, הייתי בארגנטינה והייתי בתוך המחתרת השמאלני וזה. והרבה מהדברים שאתה אומר היינו אומרים אותו דבר. זאת אומרת, תהליך של שינוי, תהליך לא להאמין למה שמזינים אותנו הרבה שנים, הרגלים בוא נגיד. אנחנו צריכים להפוך להיות הבן אדם, אלום ברנו אבו, האדם החדש. לעזוב את כל ההתניות הבורגניות שהיו לנו מהילדות. זאת אומרת, הייתי בסרט הזה, וזה נגמר לא טוב. זאת אומרת, ותאמין לי, התאמצנו להשתנות בפנים בכל מיני דברים, ביטרנו על הרבה נוחות וחיינו בסכנת חיים, וחלק מאיתנו נגמר, לא שרד. אז מה אתה אומר? זה מפחיד אותי, כי אני נמשך למודלים האלה. גם בצורה יותר מתונה הייתי בתקופה המקרוביוטי למשל, או גם בתקופה שלמדתי האיקידו, שזה גם... אז מה אתה אומר? מה אתה משכנע את עצמך? זה מפחיד אותי מצד אחד וזה מושך אותי. אני גם אוהב, אני מחפש את האמת, זה כמו כולם, אני חושב שיש לי את הדחף לחפש את האמת. אבל הניסיונות אולי שהיו לי קצת מפחיד. מצד אחד אולי ניסיון עוצר אותי להתמסר לגמרי. למה? להאמין לגמרי. משהו. לא יודע איך להגביר יותר טוב. תודה. יש איזה, אני רואה שיש איזה התנגדות כאילו. ולהתמסר, א' זה לעצמכם, אין שום דבר אחר להתמסר. והדבר השני, ההתמסרות הראשונה זה להתחיל לחקור את המחשבה. עכשיו לחקור את המחשבה, לא צריכים להיות באיזה קבוצה בשביל לחקור מחשבה. לא צריכים להיות בשביל קבוצה. אני חושב שכל הקבוצות וכל הקבוצה, כשהיא נהפכת, היא נהפכת לדבר חולני. כל הקבוצות, עכשיו בגלל שהקבוצה מתחילה להיות זה מביא דעה בקבוצה וזה רוצה אחר בקבוצה, רק בלגן, כי התודעה לא בהירה. אז אנחנו לא מדברים על להיות בשום קבוצה ולהיות שייך לשום דבר, ואנחנו מדברים על רק לעורר דבר אחד, להתחיל לחקור את המחשבות שלך מהרגע שאתה מתעורר בבוקר עד הרגע שאתה נרדם או מתעלף מהעולם. זה הכל. כל רגע ורגע. ואז לראות מה תומך להמשיך שהאור הפנימי הזה ימשיך בעצם לפעמים בתוכך, לחקור את המחשבות. להתרכז. זה הכל. זה הכל. כי כל הניסיונות, כל מה שתיארת, היה עדיין חיצוני. באייקידו לא יודע, כי זה לא היה, היה חוויה פנימית יותר. נכון, עדיין זה חיצוני. עבודה אנרגטית ולהבין ש... אני מכיר. אתה מכיר אייקידו, בסדר.
אני עשיתי ארבע שנים. עדיין זה חיצוני, למרות שכל המגמה היא מופנית פנימה. רק מה, אייקידו אתה שייך לאיזה משהו. כן. לא היו תחרויות, אבל היה... שייך לאיזה משהו. היררכיה, היה היררכיה. המורה שלנו היה... גם אייקידו כבר... ברנץ' להרבה ברנצ'ים. כן, יש חילוקי... זרמים? כן, כולם... וזה גם עוד לאמץ תורה שהיא לא באה מבפנים, היא באה מבחוץ. לא, לא. העניין הוא... כל הדעות הפוליטיות וכל זה... לא משנה, העניין הוא... אפילו זה רמה, זה כוונה חיובית. זה דרך חיים, אתם צריכים להבין את זה ש... הדרך היא רק פנימית, היא ביניכם לבין עצמכם. אף אחד לא ילך את הדרך הזאת בשבילכם. אתם צריכים ללכת אותה. ואף אחד לא הלך אותה לפניך. כן, אתה היחידי שהולך אותה. ועכשיו, מה שבאמת עוצר זה הפחדים. והספק. ספק בעצם מסיר אותך. אולי זה לא, אולי זה לא בשבילי, אולי אני לא יכול, אולי... עכשיו, אם הייתי, היה בתוכי היכולת חקירה, אז זה לא בשבילי, אז הייתי שם את המשפט הזה, ושם אותו מול החקירה. האם זאת האמת? האם אני יכול לדעת בוודאות שזה לא בשבילי? איך אני מגיב כשאני מאמין למחשבה הזאת? מי אני ללא המחשבה הזאת? אם כל מחשבה תשימו מול הארבע שאלות האלו, לפחות מול הארבע השאלות האלו, אתם תראו מה השאלות עושות מול המחשבה הזאת. רק שזה לא מספיק ער, אני מאמין למשהו, ואני לא שואל שאלה. אני לא עוצר ובוחן אותה. גזה אני שאלתי. או שמאמינים, או שחוקרים. וכל אחד יחווה את זה. את חווה את זה? לא. את חווה את זה? חווה את זה? לא הקשבתי לשאלה. או שחוקרים את המחשבה, או שמאמינים שהיא אמיתית. לשתף באופן אינסטינקטיבי בגיל 18-19 ברגע של משבר אני לקחתי נייר, עשיתי דקף ושמתי את היתרונות להישאר בפעילות הזה והחסרונות, זאת אומרת עשיתי איזושהי עבודה מאוד פרימיטיבית של חקירת עצמי ואני חושב שזה מה שהציל את החיים שלי כי אז החלטתי ברגע הזה לצאת מהמשמה ואחרי שלושה חודשים באו לחפש אותי. אז מה בעצם אני שומע? אז עשיתי עבודה. שחקירה הצילה אותך. נכון. חקירת המחשבות היא זאת שתציל את התודעה מהבלבול, מהחלום הזה. אין דרך אחרת. נכון. היכולת הבדלה. עכשיו, זה כל אחד, בינו לבין עצמו, צריך לראות כמה זה בוער בתוכו. ולא אצל אחד זה יותר, אצל אחד זה פחות. כל בסדר. גם אנשים לפעמים מתבלבלים והם חושבים שהם עושים את זה בשבילי. כן? כבר פגשתי גם כזה. הם מתרגלים בשבילי. אני שואל אותם, תגידו לי. אתם חווים אותי? חיים אותי? או את עצמכם? כי התודעה כל כך מבולבלת, אז היא בסדר, היא אומרת, כן, אני, כי אני בעצם מכוון, ואז מקבלים השראה ועושים פעולה, רק אולי אין את המניע מספיק חזק בתוכו. אז נתלים עוד במשהו חיצוני. רק זה ביניכם לבין עצמכם. גם אני לא רואה שזה בכלל משנה אם אף אחד לא יעשה עבודה. מבחינתי שכולם יישארו בחלום. זה לא העסק שלי. זה לא העסק שלי. זה גם לא כל כך משנה אם כולם יחלמו. גם זה לא כל כך משנה אם כולם יסבלו. כי אין באמת סבל אמיתי. אני רק מדמיין שמשהו לא אמיתי, אמיתי, ואז אני חווה סבל שהוא נראה לי גם אמיתי, שהוא לא אמיתי מלכתחילה. רק עד שאדם לא יחקור ולא יעשה עבודה בתוכו, אולי הוא לא יראה את זה. ואולי הוא כן. מה זה משנה? מה זה משנה? אז אין לי רעיון שאנשים צריכים להתעורר, אין לי רעיון שאנשים צריכים לעשות עבודה. אז למה אתה עושה את המפגשים האלה?
בשביל עצמי. מה זה נותן לך? להישאר סביב הנושא או לשבת. ככל שאנשים יותר יכולים לשבת, אז אנחנו יושבים יותר. ככל שאנשים פחות יכולים לשבת, אז אנחנו קצת יושבים פחות. לפחות אנחנו נשארים סביב דבר אחד, הנושא. מה עוד יש לעשות? ואז מישהו בא ואומר, וואו, זה עזר לי, וזה תומך בי, וזה עוזר לי, וזה שינה לי את החיים, וזה נותן לי בהירות, ואני... ואז אני אומר, אני רואה זה תומך, רק גם אם אף אחד לא היה בא, לפחות אני הייתי יושב 6 שעות, או 3 שעות, או 4 שעות, או 5 שעות, מה זה משנה? בתוכי אין את הספקות. אבל למה אתה בעצם צריך לשבת? אתה כל הזמן חוקר את המחשבות, לא צריך לשבת בשביל זה. נכון? אני לא יודעת. נכון, רק כשיושבים, יש משהו אחר שקורה, וזה מאוד מהותי. כן. מאוד מהותי, טוביסטי. כדי לגרום למחשבות גם להיות סטיב? לא. ברגע שיושבים ולא זזים, התנועה הכי עדינה נראית. כמו מסך. וליצור מסך כאילו... לא ליצור. מי שאני לא זז, הגוף לא זז, ואז הדבר היחידי שבתנועה זה אשליה. וככל שרואים אותה, היא בעצם, בגלל שהיא מוארת על ידי מי שאני, היא מתמוססת. עכשיו, אולי מישהו אחר יכול. לי אין את היכולת בחיים גם להיות מעורב בחיים וגם לעשות עבודה. מישהו אחר יכול להגיד זה עובד בשבילו, אני אומר לו, נותן לו את ברכתי. דרך אצלך. אז מה אתה עושה בשעות שאתה לא יושב? אתה מעורב? אתה בחלום? אני יחסית לרוב האנשים לא מעורב. אני לא... כמה שפחות, כי זה לא תומך. לא מעורב, כי אם אני רואה שאם אני מתחיל להתעסק במחשבות, ואני מתחיל לנוע החוצה בעולם של דמיון, אז... איך אפשר לעשות עבודה עמוקה ככה? אולי מי שיכול. אז זה הייתה... אז יש כאלה שלא. אז מי שראה, כל אחד והביטוי שלו, ראה ואמר, ראה, זה מכשול, בסדר, מתוך רגל אני אקפוץ לתוך המכשול, אני אראה שזה מכשול, אני מתוך רגל אקפוץ, אני אראה זה לא תומך, אז אני יפנה את המבט מזה. אני אעזוב את זה. אני מבינה. אז זה... אני חווה את זה מאוד קשה. מה? את מה שאתה אומר עכשיו. למה קשה? כי זה... וזה כל פעם החפירות שאני... עושה מרגע לרגע שאני מסתרת, זה הביטור. אני לא רואה דרך אחרת. כי... אבל... כי אין... זאת אני יכולה לשאול אם אני... באמת אני יכולה לבטר על משהו, אבל... לא יודעת אם המילה ביטור מתאימה. היא מתאימה. למה זה ביטור? כי בלי ויתור, אם לא תוותרו להיצמד למחשבות, הם יגנבו לכם את תשומת הלב ואתם תאבדו בתוך חלום. אז בלי ויתור, אין באמת, אין באמת. ואני אומר את זה לפעמים, ואני אומר את זה לפעמים יותר ולפעמים פחות, רק אי אפשר גם וגם. זה לא עובד. עכשיו, מי שאומר גם וגם, הוא פשוט... מאוד עדיין רוצה לאחז בחלום, זה הכל. אבל ויתור זה כשמסתכלים מתוך החלום. לא כשמסתכלים מהמקום הבא. אולי זה רק זה, זה רק זה, אבל... האם אין איזה... כמו שאני רואה את זה, האתגר הוא מתוך העשייה להישאר במודעות. לאו דווקא לוותר על המעורבות או על העשייה, אלא... את מצליחה לחוות את עצמך, להסב את תשומת הלב לעצמך כשאת בעשייה? אני... אם את תהיי כנה. אני מאוד תראה, יש לי, לצורך הדוגמה האמיתית, יש לי שתי ילדות קטנות. Okay. כשאני נמצאת איתן, אני שמה לב לזה במיוחד, להפנות פנימה. כשאת אומרת להפנות פנימה, זה טוב. לבחון את התגובות שלי, את המצבים שבהם אני תגובתית, כדי
כאילו, לנסות לפעול יותר מתוך מודעות, פחות מתוך תגובתיות. זה טוב, רק היא שאלה, אני כבר מדבר על רובד אחר. תראו, באיזה שלב אתם תשימו לב שכמעט אין תגובתיות יותר. ואז מה נגמרה, אתם חושבים העבודה? היא רק מתחילה. זה מה שאנשים לא מבינים. היא רק מתחילה, כי אז אפשר להתחיל להשקיע את התודעה בתוך עצמכם. ולהשקיע את התודעה בתוך עצמכם, אתם לא יכולים אפילו שתהיה מחשבה אחת. איך תהיו בתנועה ותהיו אקטיביים, רבותה? אל תחלמו. אני אומר לכם, אותנטי, זה לא עובד ככה. אז זה בסדר. אנחנו לא יכולים לעשות קפיצה מעבר. רק, אז יש לי שתי ילדות, אז אני עכשיו לפחות יחקור את התגובתיות ויהיה פחות בתגובתיות. כבר העבודה קורית, ואז הכל באופן אורגני יוביל למקום שהוא יותר עמוק, כן? כי אנשים אומרים, התגובתיות זה עוד רק על פני השטח. תגובתיות זה רק על פני השטח. זה להפנות מבט פנימה, רק עדיין זה החוצה. כן? כי תכף נשאר לרגע ותראו שאתם חווים את עצמכם כשקט שלא זז. כל מחשבה שמופיעה, אם אתם רק תשומת לב עליה, זה גונב את תשומת הלב מהשקט, גם אם החוויה היא מאוד חזקה. ואז זה אומר, יש לשאול אפילו שאלה ללא המחשבה הזאת, מי אני? ואז המחשבה שוקעת לתוך עצמכם, ואז את חווה את עצמך. אם לא חווים את העצמי באופן מלא, זה רגע אחרי זה יוצאים ומזדהים עם המחשבה כאילו זה אמיתי. זה... אני חושב אותך, זה אותנטי. ואנשים מספרים כל מיני סיפורים, רק כבר ראיתי גם ליד אנשים שמשתפים ומספרים כל מיני סיפורים. ראיתי קרוב לאדם איך הם חיים. ראיתי בינתיים רוב האנשים מאמינים במחשבות, עדיין מזוהים במחשבות. זה שהם יודעים את המילים וזה שהם משתפים מאוד יפה. בסדר, הכל טוב ויפה. אז מה? אז אם נחזור מההתחלה, נדרש לעשות עבודה. וזה מאוד אקטיבי, זה לא פסיבי. אנשים אומרים, זה פסיבי, אז אני אהיה פסיבי. אני אומר, יופי. כי אם תהיו פסיביים, פיזית, תוכלו להתחיל להיות אקטיביים בפנים. זאת העבודה המהותית. רק מה, אנשים אפילו לא מבינים מה זה להיות אקטיבי בפנים, כי הם לא מבינים בכלל איזה אינטנסיבי העבודה הזאת. לא מבינים. כשמתחילים לעשות קצת עבודה ומתחילים לשבת, לכאורה כלום לא קורה בחוץ, בחדר. כולם עובדים, וזה קשה מאוד מאוד. זה מאוד אינטנסיבי. זה גם מבחינה אנרגטית זה מאוד חזק. וגם פיזית זה מאוד חזק. רק יותר קל ללכת ולעבוד 18 שעות מלשבת אפילו 3 שעות. ולעבוד. ויותר קל לשבת ולדבר מאשר לשבת ולהיות בשקט. עכשיו, מה שקורה, אם אנשים לא עושים את העבודה כשהם יושבים בשקט, אז הם מפספסים, אז הם ישבו. ובעצם לא מתעורר את היכולת לעבוד מבפנים. אז כשהם יוצאים, הם ניסו לחוות שקט. רק הם מזוהים במחשבה, הם מאמינים שהם אמיתיות. מהרגע שהם יוצאים מהדלת. אז מה זה? מה היה? ניסר גננדה. גדה, כן, ניסר גדתה. ניסר גדתה, סליחה. הוא משתף שהוא המשיך לעבוד בעבודה שלו. הוא היה עושה סיגריות או משהו כזה. ואפילו אני חושב שהוא המשיך לעשן במפגשים איתו. ואז? לא, אני שואל. לא יודע, לא פגשתי אותו. לא, הוא כותב בספר שאתה המלצת. כן, רק דבר אחד, אנחנו לא, אולי לא קוראים מה שהוא כותב. שהוא יושב הרבה שעות ביום. והוא חכה. הוא התבונן פנימה. הרבה שעות ביום. את זה אנחנו לא שמים לב.
כן, אולי הוא היה אקטיבי שעה, שעתה, שלוש, ארבע. רק כל כולו היה מפוקס רק על זה. הוא היה מפוקס על זה. אז הם אומרים, כן, הוא היה איש משפחה. בסדר. רק על מה הוא היה מפוקס? אז כמה כאלה יש? תראו, כל אחד, אולי אתם תהיו הראשונים, תעבו דוגמה. זהו. רק, לא משנה, לשים לב מה נדרש, שלפחות לא תעבדו על עצמכם. לא תעבדו על עצמכם. כי יכול להיות אחד יגיד, לא אכפת לי. גם במקסיקו יש מי שאמרה, אני אקטיבית, אני זה, אני חשוב לי החלום, אני רוצה, ואני עוד באשליה, ואני רוצה לממש, עדיף שיהיה לי כסף, עדיף שנהיה בריאה, ועדיף שאני אהיה, יסבול פחות עם כסף. וזה. בסדר, אמרתי לה, אין בעיה, אני מוכן להיות אפילו שותף שלך בכל מה שאת משקיע. את רוצה להיות אקטיבי? יופי. מה טוב, מה אכפת לי? זה מה שהיא צריכה. בלי ויתור, מאוד קשה, כי מה זה לוותר? תסתכלו על מה זה לוותר. הרי לבוא הנה ויתרתם על משהו אחר. עדיין זה מרגיש שאנחנו מוותרים כאילו משהו ממנו יום. כאילו שאתה מוותר על משהו. העניין הוא שאנחנו מדברים על ויתור מהזדהות עם המחשבות, נכון? זה הוויתור היחידי. אנחנו לא מוותרים על הילדים עכשיו, אנחנו לא מוותרים על העבודה, לא מוותרים על הכסף, ומוותרים על ההזדהות עם המחשבות. איך נוותר להזדהות עם המחשבות? ככל שנפסיק להיצמד אליהן. ככל, מה זה אומר? המחשבות מופיעות. אחרי שהן הופיעו, מה אני עושה? איך אני מתייחס אליהן? אני חוקר אותן? אני שואל, ללא המחשבה הזאת, מי אני? אני שואל, האם המחשבה הזאת היא אמיתית? או שאני רוצה להיות צודק? או שאני רוצה להביע את דעתי, או שאני רוצה שהדברים יקרו כמו שאני מאמין שהם אמורים לקרות. זה, פה זה הוויתור. כי אתם צריכים לראות, אם אתם עדיין מתווכחים עם מישהו, זה אומר שלא ויתרתם על איזה רעיון, אתם רוצים להיות צודק. כן? אם אתם רבים עם מישהו, זה אומר, איך יכול להיות שאני אריב עם מישהו אם אני לא רב עם המחשבות בתוכי? כן? אז אם אני רב עם מישהו, זה אומר, אני לא ויתרתי על איזה רעיון עדיין. אני חושב שזה המישהו, הרי אני רב בגלל שיש לי איזה אמונה שזה אמור להיות.